אתם יודעים, יש בגמרא חידוש, רבי יהודה אומר, פירוש בזרש. מה אמרה זרש? אם יזרע יהודי מרדכי, ואשר יחיות ליפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תפול לפניו. אז גמרא לו, ישראל נמשלו לכוכבים, נמשלו לאפר, כשהם עולים, עולים עד לרקיע, כשהם יורדים, יורדים עד כוכבים. כשהם עולים, עולים עד לרקיע, כשהם יורדים, עד לאפר. אז השאלה, מה השאלה? היא אומרת, מה זה קשור לאמן? אתה תלוי בו, כשהוא עולה, אתה יורד. אבל כשקראנו את המגילה, אמרתי, אני הרבה שנים מחפש את הפסוק הזה. יש כאלה אומרים, ברוך השם טוב במדינת ישראל. 72 שנה טוב, נכון? ברוך השם ברכה. הנה, הכלכלה עולה, החקלאות עולה, יין טוב, זה, ברוך השם, מנצחים את אויבינו. אבל מי אומר שזה ימשיך? מי אומר? מי אומר? זרש! זרש אומרת. יש על מי לסמוך. יש על מי לסמוך. זרש אומרת, יש על מי לסמוך. היא אומרת לו, חביבי, כשהרע נופל, נפול טיפול. זהו, הוא לא עוצר באמצע, באמצע. באמצע נפילה. בדיוק, קפץ מהגג. מהקומות. מהגג. מהגג. קפץ מהקומות. ירד 50. עוצר ב-50 אותו עד פה, אין דבר כזה. היא אומרת לו, זרש, נפול טיפול. למה? כי עם ישראל לא עוצר בעלייה. זה המיוחד, כן? היא אומרת לו, דע לך, אלה עולים עד הכוכבים. אנחנו קמנו והתעודד, אבל מישהו יש לו ספק, יש לך ספק, תראה מה אומרת זרש, אתה לא הולך לעצור בעלייה. שמעתם? אין. לא עוצרים בזינוק בעלייה. לחיים. לחיים, לחיים, לחיים.